אוקיי, רבותיי, שלום לכולם, כאן שחר חן, מכללת פסגות, המרכז ללימודי שוק ההון. אני כרגע נמצא בהכנה לעסקה במניית JCI. אני ממתין כרגע לטריגר שלי. מניית JCI, מניה היום שעלתה בצורה מאוד יפה. כרגע נמצאת בתוך אזורי התיקון, אני מצפה פה לתצורת ריברסל על החצי עגול, שכרגע היא נמצאת שם בטריטוריה הזאת, זה אזור היתרון שלי. מניה שהיום הולכת למעשה עם סוג של אישיות משלה, לא כל כך דומה לשוק, השוק היום נמצא בירידות, היא עלתה, ככה קצת מתקנת לאור הירידות בשוק, אבל זה מספיק טוב בשבילי לעסקה, אני מקווה שהיא תיצור כאן את מה שאני רוצה לראות ממנה, ותכף נראה מה יהיה לנו כאן. מניה מעניינת נוספת היא מניית גרמין, שגם היא עשויה ליצור איזושהי תצורת ריברסל באזורים שהיא נמצאת, ואני ממתין ששתי העסקאות האלה תצאנה לפועל. טוב, תסתכלו. יש לי כאן טריגר לכניסה. יש לי כאן טריגר לכניסה למניה JCI, השוק ממשיך לרדת, אני רואה אותה דווקא בחמש דקות האחרונות, היא יצרה פה נר ריברסל. מאוד קשה לה כרגע לעלות, אבל לפחות היא לא מתפרקת כמו השוק. תסתכלו על השוק. Okay, זה הספיי. שוק מתפרק עלינו, קראטה. אוקיי, okay, ממש, במגמה יורדת, אי אפשר להתבלבל. תסתכלו על JCI, אוקיי, היא לא מתפרקת. ומה שאני אוהב לראות זה את העלייה, ירידה, תיקון, מחזורים קטנים בירידה, לא יותר מדי כסף יוצא, על אזורי העניין, חצי עגול, מתחילה להיות החלפת ידיים, פה כרגע היא מתכנסת לימין, יש איזשהו חוסר החלטיות, ברגע שהיא פורצת את ההיי, אני נכנס, טרייד שמבחינתי נחשב טרייד איכותי בגלל היחס סיכון מול סיכוי שבו. יש פה נראה, סיכון של כ-10 סנטים. נוריד את הכניסה טיפה. אוקיי, סיכון, אם הכניסה היא ב-54, סטופ יהיה ב-44, 10 סנטים של סיכון, אני כמובן אשאף כמה שיותר מהר לאפס אותו. אוקיי, המטרה שלי זה לקחת אותה פה עד הגבוהים. הטרייד הזה, אני כבר אומר, יהיה טרייד ארוך. אני נמצא 40 דקות מהרגע שהתיישבתי, רק עכשיו המניה נתנה לי טריגר כמו שצריך. זה הכל יום של ירידות בשוק, אני לוקח פה מניה ללונג, ועוד מעט נראה מה קורה עם זה. אוקיי חברים, העסקה שלי יצאה לדרך, קיבלתי את המניות ב-52.56. סטופ שלי ב-52.44, סך הכל 12 סנטים של סיכון, אני מסכן בעסקה $120, והמשימה שלי לקחת מכאן כ-80 סנט, ריסק ריוורד של 1:8, 120, אני רוצה לקחת כאן סדר גודל של $800-900, ואנחנו נמתין, נחלו לנו בהצלחה. אוקיי, תראו סיטואציה מעניינת, אני כבר נמצא כמה דקות טובות בתוך העסקה. עסקה לא זזה לשום מקום. זו סיטואציה שהסוחר היומי פחות אוהב אותה. אני רואה פשוט המחיר נמרח הצידה.
קודם כל, זה יום כזה. בסדר, יום שהשוק יורד, בחרתי פה מניה ללונג לפי מודל הריברסל. מודל הריברסל מודל שעובד קצת באיטיות רוב הפעמים, לכן צריך לשים לב. זה שמניה ככה נמרחת לימין, אומר דבר אחד. כשהיא תקבל את הקריז, זה יהיה קריז או למטה או למעלה. אני לא נוגע בסטופ בשום פנים ואופן, אני כרגע לא מרים אותו. אם המניה פה תפרוץ את ההיי של ההתכנסות הזאת, תפרוץ את ה-57 כלפי מעלה, אני אזיז את הסטופ, אקדם אותו באיזה ב-4-5 סנט. רגע אני ממתין, אני עוד לא זז, אני עוד לא פועל, אני עוד לא עושה שום דבר. אני רוצה לראות מה קורה פה, מה הוחלט. זה הכל, סבלנות. אוקיי, רבותיי, יש לי פה יציאה על החלק הראשון, מאזור ההתנגדות. כל עוד הוא פה מעל שער הסגירה, מרגיש מאוד בנוח. מימשתי כאן 800 מניות, השארתי 200 במטרה להישאר איתן לסווינג. סך הכל קצת יותר מיומי. $800 רצים, ממומש $600 ועוד $287 על הנייר רצים. זה הכל, מקווה שזה לימודי עבורכם ונתראה בעסקאות הבאות.